ערב טוב לכולם. מן הסתם נדבר היום על פורים. חג פורים הוא אחד החגים המיוחדים ביותר שיש. הן מבחינה רוחנית שאומר הארי הקדוש, שההארה שמתגלית בפורים, היא לא מתגלית לא בשבתות, לא בימים טובים, קרי לא חגים אחרים. ההארה שיש בפורים זו הארה גבוהה מאוד מאוד מאוד. ננסה היום להבין מהי ההארה הזאת, מהי מטרתה, כאשר השורה התחתונה, נקרא לזה המסקנה, שאיתה אנחנו אמורים לצאת, שעיקר פורים, ועיקר מה שאנחנו צריכים לקחת מפורים, זה מגילת אסתר. הכוונה היא לגלות את ההסתר. האדם נמצא בתקופות של הסתר פנים, זה נקרא בקבלה. חושך. אני מאמין שיש בורא עולם, אבל אני לא חווה אותו במוחשי. אני לא רואה אותו, אני לא נושם אותו, אני לא שומע אותו. האלוקים מסתתר. מספרים על אחד ככה, כזה, אולי זה היה, אולי היה, מספר קיצור, אחד. אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה לשמוע אותך. עברה ציפור בציצה, אבל הוא לא שם לב. ריבונו שם, אני רוצה לראות אותך. פתאום היה איזה כוכב שנצנס, טה-טה-טה-טה-טה. אבל הוא לא התבונן. אני רוצה להרגיש אותך. פתאום בא רעם, אבל הוא עסוק בדברים אחרים. ריבונו שם, תיגע בי, שאני ארגיש אותך. ובורא עולם הושיט את היד כביכול ונגע בו. והאדם הזיז את הפרפר שנחת לו על הכתף ולא שם לב. בורא העולם, אומרים חז"ל, מסתתר. מסתתר בכל הדברים כביכול הכי טריוויאליים שסביבנו. מישהו שלח לי את זה בזה, אני אצטט לכם, זה כל כך יפה. תקשיבו טוב. אלוקים תמיד נמצא סביבנו. בכל אותם דברים שאנחנו נוטים לקבלם כמובנים מאליהם. אל תחמיצו ברכה רק בגלל שהיא לא ארוזה בעטיפה שאתם מצפים שתהיה עטופה בה. צפו לבלתי מצופה. תרתי משמע, כאילו, מצופה? צפו לבלתי מצופה. זאת אומרת, העבודה שלנו בחיים זה לגלות את ההסתר. כל אחד מאיתנו נמצא באיזשהו הסתר פנים מסוים. שמעתי פעם את אמיר גוטמן. גודמן, שחקן כדורסל. אמיר גודמן זה היה בזמנו, קראו לו מייקל ג'ורדן היהודי, כאילו, אוקיי, מייקל ג'ורדן. שחקן היום. הוא בא מארצות הברית, כאילו, בקטע שהוא הולך לעלות לארץ ולתת את השואו, את השואו. היה מכבי תל אביב תקופה, אבל נפצע בברך. הוא סיפר שהוא אדם מאמין. אדם שומר מצוות כמובן, והרב מלובביץ', שהוא ילד קטן, הוא בא אליו, הוא מגיל 5 כמו שחק כדורסל. אז הוא הגיע לרב מלובביץ', וכדי לקבל לנו ברכה. אז הרב מלובביץ' אמר לו, תדע לך, אף פעם אל תוריד את הכיפה. שחקן כדורסל, זה לא פשוט, כאילו, מה זה עם כיפה עכשיו? עם סיכה כאילו, תקפוץ לו, אופ, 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 אופ. לא, זה לא, אתה יודע, זה מוסר. אמר לו, אל תוריד את הכיפה, כי בורא העולם נמצא איתך בכל מקום. אז הוא עלה לארץ כדי לשחק עם מכבי תל אביב, ופה הוא לא כך הצליח כמו שהוא הצליח שם, והוא נפגע בברך, והפגיעה שלו הייתה כל כך קשה, שהרופאים שטיפלו אמרו לו שכנראה הוא לא יכול לשחק יותר. זהו, זה טעם פה הקריירה האווירית שלו. והוא כל כך היה לו קשה, אז הוא טס חזרה לניו יורק, רק כדי להשתתח על הקבר של הרב מלובביץ'. תראו מה זה השגחה פרטית. הוא הגיע לשם, הוא שם ככה, התחילו לכתוב על הכתבות לא יפות כאלה, שהוא כאילו פעם היה זה, ועכשיו פה מיליון מי יודע מה. הוא לקח את כל הכתבות, שם על הקבר של הרבי, כאילו הרבי תעבור על זה טק טק. שם כאילו את הכתבות, כי זה כאב לו, זה כאב לו. הוא עשה עלייה, הוא כביכול התפלל ואמר, ריבונו של עולם, תזכה אותי, כאילו שאני... אני עליתי לארץ כדי לעשות קידוש שם שמיים. כדי אומרת, לקדש שם שמיים, הנה בחור דתי, משחק כדורסל, בליגת העל. ואני כאילו עושה, ויוצא לי ההפך. זה כאילו ניסיונות לא פשוטים. אז הוא אמר לה, כאילו שהוא קיבל סימן לפחות, שהוא עושה דבר נכון, הוא צריך להמשיך להילחם, או לא, להרים ידיים, להרים רגליים או ידיים, מה שתרצה. מישהו אמר לי שאחד נכנס לפאב, על הידיים, ככה, הולך על הידיים לפאב.
אז הברמן אמר לו, תגיד לי, מה הקטע שלך לידיים? אמר, נשבעתי לאשתי לא לדרוך במקום הזה. האמת, סיפרתי את זה לאשתי, אמר לי, יפה שהוא עומד בדמיור שלו לפחות, לפחות יפה, כן. זה פלא בעצמו, כאילו, אתה מבין? סיפרתי את זה לרגל יום האישה הבינלאומי, אוקיי? אבל, מי שלמוד כאן, כאילו, לא קנית לשתך איזה פרח, מה זו? תמיד יום ה... מה עם הגברים? למה יום הגבר הבינלאומי? מה קרה? זה, אמרו לנו, יש לנו חודש, חודש אב. דיכאוני כזה, תבין, הנה, זה, זה החודש שלך, כך, כך, אב, כך. למה אי אפשר? פנקו אותנו קצת. אבל ענינו, הוא יוצא מהקבר אחרי שהוא ככה באמת התפלל לקדוש ברוך הוא שדי, שיתן לו איזה סימן, משהו. אז באיך שהוא יוצא, תראו זה, מה זה נקרא לגלות את האסתר. לא יודע, משהו בפנים אומר לו, תחזור עוד פעם, כאילו לא, לא גמרת את העניינים. הוא חוזר חזרה פנימה, ואז מי שהיה ב-770, שם כאילו באחוזה שם, אי אפשר, הקבר של הרב מלובביץ', יש שם כזה פלזמה, עם שידורים אונליין כל הזמן מהזה של הרבי. אז הוא נכנס, הוא רואה בסרט של הפלזמה, את פרופסור אבנר חי שקי, זיכרונו לברכה. לא יודע אם אתם זוכרים, הוא היה שר הדתות, הוא היה גם סגן שר החינוך בזה, זיכרונו לברכה. אז הוא נפטר ב-2005, למיינם. אז הוא רואה אותו, את פרופסור שקי, ניגש לרב מלובביץ', ככה מראים בסרט, הוא ואשתו. והוא מסתכל ומתבונן בזה, והפרופסור שקי אומר לרב מלובביץ' שהוא נלחם מאוד על החוק מי הוא יהודי, לא משנה איזשהו רעיון, והוא מקבל הרבה תקשורת שלילית, והוא מרגיש שאולי הוא צריך לעזוב את זה, כאילו להפסיק להילחם, כי אולי משמיים מסמנים לו שיפסיק. ואז אומר לו הרב מלובביץ', ותמיר שומע את הכל. אומר לו הרב מלובביץ', אתה צריך כמו ספורטאי, אומר לו חבר כנסת. זה לא בדיוק הולך, כאילו זה לא חבר כנסת, ספורטאי. אומר לו, אתה צריך כמו ספורטאי, שלפעמים נסוג אחורני, כי יתפוס תנופה להתקדם הלאה. תילחם, אל תתרגש מזה, זה רק סימנים שאתה בדרך הנכונה. תמיר שומע את זה, אומר, תראה מה זה. אני בא כדי, הייתי פה, הוא כבר ללכת, אני רגיש שאני צריך לעזור חזרה, אני שומע את זה. הוא חזר לארץ, הוא הלך לפרופסור מורגנשטיין, אחד המומחים באורתופדיה. הפרופסור אמר שאין לו הרבה סיכוי, אין לו הרבה סיכוי. אבל עשה לניתוח, והוא נלחם, נלחם לו, וחזר לשחק, חזר על גבעת שמואל, מי שיודע. בקיצור, הוא אומר שיום אחד דורם הודעה שגברת שקי מעבירה שיעור. אז הוא רוצה להתקשר להגיד לה, תדעי לך, בזכות בעלך, ואז שראיתי לך מסרט, זה דחף אותי חזרה. אז הוא התקשר אליה, אומר לה, גברת שקי, וזה, אני, אתם יודעים מה? אני מספר את כל הסיפור, והיא מתחילה לבכות. אז הוא אומר, למה את בוכה? היא אומרת, לא, תדע לך, אני לפני כמה שניות התפללתי לקדוש ברוך הוא, בעלי נפטר לפני כמעט שנה, והתפללתי לקדוש ברוך הוא, תן לי סימן שמשהו נשאר מבעלי, מהמעשים שלו, מהדברים שלו, שכאילו יכול, נשאר זכר. ואתה מתקשר אליי עכשיו? תראה מה זה. אז ביקשה שהוא יבוא להזכרה, וכאילו סיפור שלם, שהוא אמר, תראה מה זה לפעמים לגלות את ההסתר. אתה לא יודע איך העולם מתנהל. לכן חודש אדר, על פי הקבלה נקרא אדר, מלשון א' דר. א' תמיד בקבלה מייצג את אלופו של עולם, את בורא העולם. לכן הכתיבה של האות א', כולם מכירים את זה, הכתיבה של האות א' בספר התורה זה ו' ושני י'ים, י' עליונה וי' תחתונה. זה כבכל האות א', למה זה י' וי' ועוד ו'? סך הכל הגימטריה של זה זה 26. י' וי' זה 20, ו' זה 6, זה 26. כמניין שם ההוויה, אות י', אות ה', אות ו' ואות ה'. השם של האלוקים כבכל זה גימטריה 26. אז א' דר. כביכול העבודה העיקרית שלנו בחודש אדר, ובכלל זה, אני אמר, תמיד אמרתי לכם שכל חודש הוא איזשהו חלון בזמן, לבוא להיטען בדברים מסוימים שהחודש הזה מסוגל להם, ולמשוך את זה לכל השנה. לכן חזרנו שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אנחנו שואלים חזר, שאלה מעניינת, לא דיברנו על זה שיעור שעבר או לא, אבל תמיד שמופיעה המילה שמחה בתורה, מופיעה בהתחלה האות ב'. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, אומר הפסוק. תמיד, שמופיעה המילה שמחה, מופיעה האות ב' בהתחלה. משנכנס אדר מרבים בשמחה. למה לא אומרים משנכנס אדר מרבים? שמחה. מה זה בשמחה? אלה אומרים מקובלים, בשמחה זה אותם אותיות של מחשבה. בשמחה, אותם אותיות של מחשבה. השמחה העיקרית תלויה במחשבה.
לא דווקא במציאות, אלא בהתייחסות שלי למציאות. תכף דוגמה, אני מעביר שיעור בבוקר, החבר'ה שלי בישיבה, החבר'ה חמודים כאלה, אז לא, אני פעלה תשיבה כאלה, היום למדנו אורחות צדיקים, תקשיב טוב, יש לו שער, שנקרא שער הזכירה, הוא נותן שם בערך 30 זכירות, שאתה צריך לזכור אותם במשך היום, כדי להתחזק בעבודת השם. הזיכרון ה-27 שלו, הוא אומר חס ושלום, אני אגיד במילים שלי, חס ושלום, נגזר על האדם גזרה, הפסד כלכלי מאוד גדול, חס ושלום. אדם מאבד חס ושלום 100,000 שקל, לא יודע מה, בסיבה כזו או אחרת, בסדר? מס הכנסה, לא משנה, חובות, 100,000 שקל ירדנו. תסכים איתי שהוא יהיה עצוב? אף אחד לא כאילו, היה פעם איזה אדם עשיר אחד, בא לפאב כזה, פאב, פאב, פאב. פתאום בא אליו, אדם עשיר מאוד, בא אליו איזה אחד זקן, אמר לו, אתה רואה את המצית הזאת? במצית הזאת יש שדון קטן. אתה מדליק אותו, מה שתבקש ממנו תקבל. הוא אומר, די. הוא אומר, כן, תראה, יצא אחד כלי, אומר לו, בקש מה שאתה רוצה. ההוא בפאב אומר לו, תעשה לי קפה. רק, כוס קפה. אמר לו, בונה. אומר לו, תשמע, אני מוכר לך את המצית הזאת, אבל תן לי את כל הנכסים שלך. העשיר אמר, בונה, שווה. כתב לו צ'ק לכל הנכסים, יאללה, קח, תביא את המצית. בא הביתה בדילוגים, יאללה. אמר לי, אשתו, תראה איזה מצית. יוצא שדון, מה שתבקש ממנו? פותח המצית, כאן. יוצא שדון, יאללה. אומר לו, אשתו, תבקש ממנו, תבקש. אומר, תחזיר לי את כל הנכסים, פלוס יאכטה, פלוס וילה. אומר לו, שדון, אני יודע לעשות רק קפה ותה. בואו ניכנס לנעליים של הבחור עכשיו. איזה דיכאון אתה חוטף ברגע כזה. חס ושלום. אתה מאבד, חס ושלום, אתה יודע איזה פח הזה, אדם מאבד משהו, מה? אדם עושה לנו סריטה באוטו כבר בדיכאון שבוע. סריטה באוטו, כולה בסריטה באוטו. נו, אז אם האדם מאבד... אז אומר הרב, בוא תחשוב. אדם מאבד חס ושלום 100,000 שקל, זה מכה לא פשוטה. בסדר, מודים, כולם, חס ושלום, אדם יעצוב, אדם יעצוב. מה יקרה אבל, אם חס ושלום, חס ושלום, הבן שלו היה חולה במחלה קשה מאוד. פתאום איזה טורף, חיידק, הוא מגיע לבית החולים, אומרים לו, יש תרופה אחת שיכולה להציל את הבן שלך, עולה 100,000 שקל. הוא יקנה אותה או לא יקנה אותה? כמו גדול. בשמחה הוא יקנה אותה אפילו, הוא לא יחשוב פעמיים. מה ההבדל? פה הוא איבד 100,000 שקל, פה הוא איבד 100,000 שקל. למה כאן הוא עושה את זה בשמחה, ופה הוא היה בדיכאון? בשני המקרים איבדת 100,000 שקל. אלא בצד השני הוא מבין, זה לא סתם איבדתי. היה פה איזה מטרה, היה פה איזה מהלך, זה לטובתי. אם חס ושלום אדם נגזר עליו, לא משנה, בית משפט, שם אותו, אמרו לו, תשמע, לפי מה שתפסנו אותך, גזר דין של כך וכך שנים עכשיו. 3 שנים בכלא. 3 שנים בכלא. הייתה בחורה שהיינו אותה בסמינר. בחורה טובה, נסע לתאילנד עם החבר שלה, כבר חיזק אותי. טסה לתאילנד עם חבר שלה. בשלב מסוים, פגשו איזה ישראלי, אמר להם, בואו, בסטות, בסטות, יפן, בסטות. אמר להם, לא, לא, בסטות, בסטות. אתה יודע, אתה מוכר שם כל מיני דברים מזויפים וזה, כולם מכירים את זה. שכנע אותם, הישראלי, זה טסו ליפן. היא אומרת, אם החבר שלה, כאילו, מה עשה, הם ככה, ככה, ככה. היא אומרת, בשלב מסוים, היינו באופוריה, אבל תפסו אותנו, אבל מה, אתה יודע, זה פחד זה? היא אומרת, באו אנשים עם חליפות, אתה יודע, הם מעונבים, התעניינו, חשבתי אנשי עסקים, אתה יודע, נדפוק להם מחיר. פתאום, אתה יודע, מוצאים לך את התעודת שוטר, ניידות, סוגרות אותך, זה יפן. מגיע לך איזה אחד שהוא כזה מתורגמן, עכשיו אתה קולט עליו שהוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. אתה תגיד, אני לא אשם, הוא אומר, אני הוא אשם, הוא אמר שהוא אשם. מה, איך, מה, אתה לא יודע מה, תעבוד, תעבוד. שם אותם בכלא יפני. אני אומר, סתם לחזק אותנו, כמה אדם הוא הפכפך, כמה אדם הוא הפכפך. היא סיפרה את כל הסיפור הזה, כאילו, עם החבר שלה, כאילו, שנפרדו, כאילו, ביי, אני אוהב אותך, כי כל אחד שם אותו בתא אחר, בקרה אחר, בקרה אחר, כאילו, אחר. אחרי זה, כאילו, אחרי כל הסיפור, כאילו, זה היה מסר רומנטי, כאילו, ביי, אני אוהבת אותך, לא חלה. היינו בתוכנית, כאילו, עוד רגע מתחתנים. אז שאלו אותה אחרי זה, תגידי, מה עם ההוא? היא אמרה, הוא האפס הזה, התחיל לפתוח עליו את הפה, וואוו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  שם השופט אמר לה, גברת, שנה את בכלא, שנה את בכלא. תסכימו איתי שאם הייתה אומרת, אם הייתה יכולה לשלם 100,000 דולר, אם הייתה מוכנה לשלם או לא, ודאי, כך, בשמחה, תשחרר אותי. למה פה היא לא הייתה מצטערת?
כי אנחנו מבינים, יש לזה תכלית. וזה בדיוק הנקודה של שורש השמחה בחיים. אם היינו מבינים שכל מה שקורה איתנו הוא לא סתם, הוא במטרה מסוימת, עם מהלך מסוים, יש לזה תכלית טובה, גם אם אני לא מבין כרגע. אני מאבד 100,000 שקל, אף אחד לא רוצה לאבד, או חסום דברים יותר קשים מזה. זה לטובתך. ממלך חז"ל אומרים, זה הרעיון של חודש אדר, אבל כדי להגיע לפורים, לחוות את השמחה האדירה של פורים, צריך לעבור למעשה שתי תחנות. תחנה אחת, זה תענית אסתר, שחז"ל שואלים, מה זה תענית אסתר? סתם נכנס אתכם לאווירה, תענית אסתר בגדול, מה שהיה, אנחנו מדברים פה על תקופת בית ראשון שנחרב, יצאנו לגלות 70 שנה, סוף ה-70 שנה, כל האירוע של אחשוורוש. אחשוורוש וחבריו, הוא התחתן עם ושתי, אוקיי? סבבה, בחורה צעירה, נראה טוב, נהדר. התחתן איתה, עשה חתונה 180 יום. תקשיבו טוב, 180 יום. ככה מתחילה המגילה, אחרי זה עוד אפטר פארטי, לחבר'ה בשושן. 7 ימים, תקראו במגילה. שבוע הבא נדבר רק על המגילה. עכשיו נראה אתכם לקרוא אווירה. אחרי 7 ימים, חבר'ה בשושן, ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, כולו כאילו, היה שבת. היום מתחילים לשתות, בלולים את המוח. כל אחד אומר, עזוב אותך, מדיות פצצות. אחד אומר, לא, פרסיות גדולות מהחיים. התחילו לדבר על בנות. ואז אומר, מה, אתם איזה אישה יש לי? ושתי, ושתי, פצצה מייס עולם. אמרו, יאללה, תביא אותה, תביא אותה. אומרים בקשר, ושתית על הון. בואי, בואי, ממי. בכתר מלכות. רק עם כתר מלכות. לבוש מינימלי, בואי לפה. עכשיו, ככה המגילה אומרת. האם בדיוק באותו זמן יצא לזנב או קרן, משהו כזה, קיצור חשקון בימינו. אומרת לו, סליחה, אתה מתבייש? שיקור? שיקור? קיצור, יצאה עליו, דבר על שבוע הבא. בקיצור, הוא שרף אותה, שרף אותה, באותו יום שרף אותה. סתם להתחזק לעצמנו, באמת להתחזק. הוא חיכה 187 יום אחרי החתונה. שרף אותה באותו לילה, שהיא לא באה, יצאה עליה, המן, זה כמו הקטן הזה בהיו היה, ג'ינג'י. בס, בס, שרף אותה, שרף אותה, ככה הוא... והמן כולו אינטרסנט, למה המן הייתה לו בת. הוא רצה שיתחתן עם אחשוורוש. שרף את ושתי, תקשיבו טוב. בבוקר מסכן כמה הנגובר, כולו הפוך, אתה מבין? עושה ככה במיטה לידו, ושתי, ושתי. אמרו לו, איזה ושתי? ושתי זיכרונה. מה זיכרונה? אמרו לו, העלית אותה בעולה למעלה, באש. ההוא נשבר, הביא צעקה, לא! סתם אני אומר לעצמם, אני צריך להתחזק בזה, באמת. איך הייתי בא לחשוורוש, אומר לו, תגיד לי, החשי. לא בינינו, בתור חברים, אף אחד לא שומע. היה שווה, היה שווה כל העסק הזה. מה הוא יגיד לי? תאמין לי, הכל שטויות, אם התחתנת ברבנות וזהו. כל הבלגן, סתם, סתם, אני אומר לעצמו להתחזק, בסוף אתה יודע, אתה משקיע כל כך הרבה. אבל ענייננו, בסופו של דבר מחפש בחורה אחרת, קיצור מוצאים את אסתר, הסיפור שלם, אנחנו נדבר שבוע הבא, אבל ענייננו. בא המן וגוזר גזרה על כל היהודים, להרוג, להשמיד ולאבד, מטף ועד זקן, להרוג בכל מדינות המלך, 127 מדינה, להרוג את כל היהודים. וגזרה יצאה מטעם המלך. רק בסוף אסתר מגלה לו שהיא יהודייה, ואז הכל מתהפך. אבל בינתיים יצאה גזרה, ובכל מדינות המלך, תחשבו מה זה, בכל המדינות בעולם, זה היה מבחינתנו אז. כל המדינות מוכנים בי"ד באדר לצאת ולטבוח ביהודים. יום לפני כן, י"ג אדר, הם כביכול מתחילים לחזור בתשובה, להתענות, להתכונן למלחמה. זכר ל-י"ג באדר של אז, אנחנו מתענים היום. שואלים חז"ל, אני לא מבין את זה. עם ישראל לא סתם מחפש תעניות, זה לא קטע של דיאטות פה, לא. מה העניין שאנחנו מתענים? יש 4 צומות סביב חורבן בית המקדש. 9 באב, י"ז בתמוז, ג' בתשרי וי' בטבת. 4 צומות סביב החורבן. יום החורבן, תחילת החורבן, סוף החורבן, הרעיון סביב חורבן בית המקדש. אומרים חז"ל, אנחנו לא מתענים על מה שהיה אז. אנחנו מתענים היום, מכיוון שאנחנו מאמינים שדור שלא נבנה בימיו, כאילו נחרב בימיו. זאת אומרת,
אני היום מתנהג במעשים שלי השליליים כמו שאז התנהגו. לכן אני היום גם מתאבל, לא על מה שהיה אז, אלא מה שאני היום. יפה. זה חורבן בית המקדש. יש לנו יום כיפור, שימו את זה בצד, זה יום של כפרת הבנות, נהדר. מה עכשיו תנית אסתר? זה היה, חלס, חלס, התקדם בחיים, התקדם. מה אכפת לי שיתענו אז? שיתענו, סבבה. אלא העיקר ביום של תנית אסתר, זה לא להיזכר מה שהיה אז, אלא זה לדעת שאפילו חס ושלום, אם נגזרה גזרה על האדם או על העם כולו, אפילו נחתם בטבעת המלך, ככה זה נקרא במגילה, אין כזה דבר שאי אפשר לבטל את זה. שחזר לנו שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. זה הרעיון של תנית אסתר. אנחנו מתענים ואנחנו מתחזקים בידיעה שאם אני אשנה את המעשים שלי, יכול להיות שכל הגזרה שנגזרה, ויכול להיות שכן נגזרה, היא תקרה במקום הזה. לכן יש ספר שנקרא קו הישר. אני רק אצטט לכם שתדעו, זה יום חמישי. קו הישר, הספר של אחד מגדולי המקובלים בדורות הקודמים, הוא כותב ככה, וכל מי שצריך רחמים, על איזה דבר שהוא, מה שאתה צריך, כל אחד מאיתנו יש לו משהו שצריך, ייקח פנאי לעצמו ביום התענית, קח זמן בתענית אסתר, לומר מתחילה, קודם כל תקרא פרק כף ב' בתהילים, שהוא מזמור כף ב' של למנצח על איילת השחר, זה מה שאסתר עצמה אמרה את זה, ודרשו חזל שאסתר הייתה נקראת איילת השחר, לאסתר אלו כמה שמות, קראו לה אסתר, משום שכבכל, כמו דבר שהוא מוסתר, קראו לה גם הדסה, שם טוב הדסה כאילו, מפה הגיל שלה, הדסה בגימטריה זה 75, אסתר הייתה בת 75. אחורה צעירה, עשייה קריירה עכשיו. איך זה יכול להיות? אחשוורוש חיפש בחורות אחרי ושתי, ראה את כל הבנות הכי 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 בעולם. מכל העולם שלחו, רצו שתחתנו מאחשוורוש. פתאום רואה את אסתר, אותה אני רוצה. אסתר, בת 75. אתה יכול להסביר לי את זה בהיגיון? שנייה, מה? אז בוא נגיד שפעם זה היה משהו אחר, אבל... ראה את כל הבנות. ויותר מזה, חזרנו שאסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. זאת אומרת, כל מי שראה אותה, אמר, היא. טוב, זה סודות, הפי הקבלה, נדבר על שבוע הבא. איך אפשר למצוא חן בעיני כולם? כי כל אחד אוהב, יש לו סגנון. יש סגנון. נגיד סינים, ככה שמעתי. נגיד, יש לי חבר... לא, לא משנה. לא. לא, הוא למד איתי רפואה סינית, תקשיבו טוב. הוא הלך להתמחות בסין. אני גם הייתי בא לנסת למזרח הרחוק יותר להודו, הוא נסע לסין להתמחות. אז הוא אמר, יש לו אף, כמו שאמר לה בשיר השירים, הפך כמגדל הלבנון, יש לו אף, אף. הוא אומר, אין לך מושג, אין לך מושג, איזה אטרקציה זה בסין. כאילו, כל הסיניות, כאילו, וואו, זה האף מדהים, כאילו, וואו. למה? כי אצלם כל ה... הם כמו פיקנז, אתה מכיר את הכלב הזה? רדף לכם חונות, כאילו, אתה יודע. אז כל הסינים החמודים, יש לי כאילו, אז אף כאילו כזה, וואו, מדהים, כאילו. בשוודיה לתימנים. תמיד זה ככה הולך. בקיצור, אין כזה דבר שמישהו אחד מוצא חן בעיני כולם. איך אסתר מצא חן בעיני כולם? טוב, זה שבוע הבא. אבל נהננו. אז קודם כל אתה קורא מזמור כף ב' בתהילים, ואחר כך אומר הרב, ישפוך שיחו לפני השם, לבקש בקשתו, ויזכיר זכות מרדכי ואסתר, אשר בזכותם יעתר לו הקדוש ברוך הוא, ויפתח לו שערי החכמים, ותקובל תפילתו ברצון. קח לך קצת זמן. במשך תענית אסתר, תקרא מזמור כף ב' בתהילים, ודבר עם אבאלה. דבר, דבר, דבר על כל מה שאתה צריך. וזה הרעיון של תענית אסתר. לדעת שחס ושלום קרה משהו, ואם אתה עדיין נמצא במצב של פחד, פחד, אתה יכול לקרוע את הגזרה. לקרוע את הגזרה, לצאת מכל הבעיות שלך. ותדע לך, וזו נקודה מאוד חשובה. זה הכל תלוי בך. מישהו סיפר לי שבאחד המפעלים בארצות הברית פרסמו מודעה. נפטר. האדם שעיכב אותך מלהתקדם בעבודה. לא מבין מה זה, איפה הלוויה? אז אצלהם בארצות הברית, כאילו אצל הלא דתיים, אצל לא היהודים, אז שלא, כן? הם שמים ארון, וכאילו נפרדים מהגופה, כאילו, היי, ביי, ביי, כאילו, כל אחד עובר, ביי, ביי, ביי. כאילו, לא, והוא שוכב כאילו ככה, כאילו, אתה יודע, כמו, לא חנתו אותו, אבל כאילו, הוא שוכב... זה די מפחיד הקטע, אז אני לא מבין מה, אבל יש כזה רעיון. אז באו להיפרד כביכול מאותו אחד, היה כתוב, אותו אחד שלא... שמפריע לך בעבודה, שעיכב אותך.
כולם עברו ליד הארון. מסתכלים לתוך הארון, רואים מראה. מראה. אין, זה אני. זאת אומרת, הם רצו להראות למפעל שמי שמעכב אותך מלהתקדם בעבודה, מלהצליח בחיים, זה אתה בעצמך. אתה האויב של עצמך, כמו שאמרנו כמה פעמים. ולכן הנקודה הזו בתענית אסתר, לקחת ולהתפלל, כאילו קצת לשבור את המחסומים. אבל יש משהו נוסף שמפריע לך, וזה שבת לאחר מכן. שבת לפני פורים נקראת שבת זכור. יש קריאת התורה מיוחדת שפעם אחת בשנה קוראים אותה. פעם אחת בשנה קוראים את פרשת זכור. זה פרשה מיוחדת בתורה שמצאת בפרשת כי תצא, לקראת הסוף. גם מי שלא הולך בית כנסת, לפחות שיקרא את זה בבית אם הוא יכול מתוך החומש. המלאק זה כוח רוחני, תקשיבו טוב. אומר הזוהר, מלחמה לעמלק מדור דור. כביכול בורא עולם נלחם עם הכוח הרוחני הזה שנקרא המלאק. מי זה המלאק? כשיצאנו ממצרים היה עם כזה שהגיע להילחם עם עם ישראל. עכשיו עם ישראל לא עשה לו כלום. הוא לא רצה להילחם איתו, הוא לא רצה לכבוש את המדינה שלו, לא שום דבר, סתם, המלאק בא, סתם. וחזרנו שהמלאק זה כוח רוחני, יש לו שתי בחינות. א', המלאק הוא בגימטריה המילה ספק, הוא כוח רוחני שבא לקרר אותך. כל התלהבות שיש לך, המלאק בא לקרר אותך. לכן אומר, הפסוק אשר קרחה בדרך, קרחה בדרך של איזה שני פירושים. פירוש אחד משון, קרירות. המלאק הזה, הכוח האחרוני של הספקות, מחדיר הספקות בלב, וזו הסיבה שאתה לא שמח בחיים. רוב הסיבות שלנו שאנחנו שמחים זה ספקות. אדם לא מצליח ליהנות באמת ממה שיש לו. לא משנה במה. בזוגיות שלו, בלימודים שלו, בעבודה שלו, כל דבר בדת שלו. זה מכניס לו ספקות. וזה מקרר אותו. אז ממילא לא יכול ליהנות, כי אולי אשתי זה לא אשתי, אולי זה בא לי, זה לא בא לי. אתה רואה דברים כאלה. אחד פרסם הודעה, למכירה 45 כרכים של אנציקלופדיה בריטניקה. סיבה? התחתנתי, ואשתי יודעת הכל. אתה רואה לבד שיש מציאות מסוימת לצורך העניין, שאם אדם בספקות עם מה שיש לו, הוא לא יכול ליהנות מזה. לא משנה, זה עבודה, זה... בעיקר אני אומר, עבודה רוחנית שלי, זה הבחירה שלי, הדת שלי. אני רוצה להתחזק, רוצה להאמין. אני מאמין, אבל! תראה, מה, יש לי ספקות. מי מכניס את הספקות האלה? זה הכוח הרוחני שנקרא עמלק. התפקיד של מכניס ספקות לאדם. המילה עמלק, גם בגימטריה, רם. 240. עמלק כביכול מרגיש, אין אף אחד מעליי. אין אף אחד מעליי, אני הכי גבוה. הוא לא מאמין בכוח עליון. תקשיב טוב. זה אחת הסיבות שאנחנו שמים כיפה. למה שמים כיפה? מה, כאילו מעניין פה, זה... זה לא סתם כזה, נחמד כזה. אחד אמר לי, כתוב בתורה כיפה? איפה כתוב? אמרתי לו, בטח, כתוב, ודבר השם אל משה, קח לך כיפה, שימו על ראשכם. מה אכפת? גם כך לא יודע מה כתוב. גם אני לא. לא, יש כמה רשי. רשי כותב, כיפה בוחרית מן המובחר. למה שמים כיפה? זה כביכול הרגשה שלנו, יש מישהו מעליי. יש מישהו מעליי. אני לא הכי גבוה, יש מישהו מעליי, כוח עליון. המלאק רצה להגיד, אין כזה דבר. אין, הכל מקרה. אשר קרחה בדרך, הכל, הכל מקרה, מקרה, מקרה. אין, אין, הכל זה סתם, זה סתם, זה מקרה. פוקס, קרה, נפלו עליך, הכל מקרה. וזה עיקר היהדות, תבינו. עיקר היהדות זה לחיות, אין מקרה בעולם. אין מקרה בעולם. מהדבר הכי קטן לדבר הכי גדול. אני יום שלישי, נראה לי יום שני, אני כבר לא זוכר איזה יום זה היה. הלכתי להצטלם. תקשיב. אני אעשה בוק, בוק. סתם. אני אצטלם. הגעתי לאולפן צילום, זה נקרא בשבע. בשבע זה כזה גם אתר דתי-לאומי כזה, מאוד נחמד, יש לנו שבועון כזה. קיצר, אז הסטודיו של הצילום היה בתוך הזה. אז הלעלתי קצת בעיתונים. ראיתי שם סיפור, תקשיבו אותו. סיפר אותו אדם בשם עודד מזרחי. הוא מספר על מוהל בשם אבואב. יום אחד מקבל טלפון מאישה בצפון תל אביב. אומר לו, שלום, המוהל אבואב, אפשר להזמין אותך למול את הבן שלנו? אומר לו, שמחה, בטח, באיזה שעה, מתי? אומרת לו, יום ככה וככה, בשעה 7 בבוקר. אומר לו, 7 בבוקר? בדרך כלל, כאילו, 7 בבוקר זה מוקדם על זה. בדרך כלל, כאילו, תראה, הצהריים, יותר כאילו בכיף, שמגיעים. טוב, מגיע לצפון תל אביב לפי הכתובת, מגיע למקום, רואה בניין מגורים, בית, דופק בדלת, פותחת לאישה, שלום, אתה בואב, מצוין, קח את המפתחות של הבית,
אני יוצאת לעבודה, המטפלת מגיעה עוד כמה דקות, התינוק בחדר, יאללה, בא להתראות. כמה אתה לוקח? אומר לה, מה, רגע, שנייה, דקה. איפה האורחים? איפה? אומר לה, לא, אין אורחים, אוקיי? אין אורחים? אנחנו לא בקטע של דעת, לא, לא, לא. פשוט נולד לנו בן לפני 8 ימים, ואנחנו חשבנו את הדעה שלא יש שונה, שלא, לא, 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 מה, נעשה לו ברית מילה, אנחנו לא בקטע דתי, פשוט חיפשנו בספר טלפון עם מוהל, אתה אבו אב, כאילו א', ואתה ראשון שהיית, קשרנו אליך, אז יאללה, תעשה את העבודה, הנה המפתחות, באי לתראות, כמה אתה לוקח? אמרה, 60 שקל. טוב, אני ארשם לך צ'ק, העוזרת, כאילו, המטפלת, תבוא, היא תשלם לך את הכל. לתראות, ביי. הוא נשאר בבית לבד. אבל תראה איזה קטע, מה זה הדברים האלה? זאת אומרת, תראה לו, זה יפה כאילו שעם ישראל ככה, אתה מבין, אפילו... קיצור, אז הוא היה גם מוהל, גם הסנדק, גם אבי הבן, כאילו היה שם... ומלת הילד! תקשיבו טוב, מגיע המטפלת, אתה אבו אב, שלום וברכה, אתה תותה כסף, אתה צ'ק, להתראות. הוא יוצא מהתראות.